שלום ושבוע טוב לכם, מאצטדיון בלומפילד ביפו, מחזור 11, ובני יהודה תל אביב מארחת את מכבי נתניה. הוא חוזר לבני יהודה לעוד הפליפה, עוד דבר, הם יגיעו למצב, הם יגיעו למצב, אולי עכשיו, בעדיפה טובה של חמאס. טוב מורי כדור הראש. יפה יפה. והכדור נכנס וזהו שער יפה מאוד לבני יהודה. 1-0 בדקה 23. עדיין בני יהודה. הלך יפה. וואה. זה קרוב מאוד. כדור השין מ-11 מטר? אתה חושב? כן, אמנם נותן. פריד שורק לפנדל. והעדיפה של עמוס, וגם הבעיטה החוזרת לא עובר. עצירה נהדרת של דני עמוס. פנדה עובר יפה מאוד. אני אמסור את זה לרגל. הולך לשער. עוד הזדמנות אחת, והכדור החד הזה פוגע גם בעמוד. מירון עדף את זה לא טוב. דורין מעלה את הכדור שלו. ועדיפה גדולה של מירון. זה כבר יפה של גביר. איזה יופי של תנועה. שופט מסתכל עליו, לא שורק. אני לא בטוח שלא הייתה פה השאלה של ונדר קאפ. כדור ארוך ומדויק ומגיע, זה יכול להיות גול. זה יכול להיות גול וזה גם שער. ואנחנו באחד אחד. כל ההגנה של בני יהודה הייתה עם הפנים קדימה. בני יהודה עסוקה שם בספק הכשלה למוחמד גדיר, ואז יוצא הכדור הארוך הזה, הז'ובל חופשי לחלוטין. דיברנו על הכדורים הארוכים שעוברים מעל קו ההגנה. הז'ובל שוב מוצא עצמו לבד, באחד על אחד מול נירון, מסיים בצורה טובה. עזרא שולח את הכדור שלו קדימה. שער של פנדה. וזה צריך להיגמר בגול, וזה לא נגמר בגול. הכדור של פנדה היה קצת חזק מדי. נגמר 1-1 המשחק שלנו כאן בבלומפילד.